טוב, עסקה יש לקיים. אחרי שפגשתי את שלושת הנובים ועשיתי להם מאסטר שף ממש לוקל במסעדת אנימר, תכניס כבר לתנור. בסדר. כמה זמן להכין שקשוקה אני לא מבין, הכל עוד פתוח. נבחר הזוכה. אז אני בא לביקורת אוכל? אתה בא לביקורת אוכל. קבעתי עם עידן שאני לוקח אותו לאכול, הוא בחר את המקום הזה בחולון, גורדוס, ואני איחרתי באיזה 5 דקות, הוא מן הסתם בפנים, ולא נעים לי כבר. תגידי, הגיע בחור עם שיער כחול במקרה? עידן, הגיע למסעדה? לא. לא, אני ארוג אותו. גם במטבח היו לו בעיות של זמנים, בעיות קשות. איפה הוא? כבר חושך עוד מעט. טוב, אנחנו מאחרים למסעדה כבר, אלוהים אדירים. ניב! ניב, בוא! לא, הרגת אותי עכשיו, מה זה הדבר הזה? תגיד לי. בוא! מה בוא? מה זה? בוא סיבוב! אבל זה מגיע עד למסעדה הדבר הזה? זה סיבוב ספורט, להוריד קלוריות ואז. אז בוא נעשה את זה אחרי האוכל, יקירי, הרגת אותי. אחרי האוכל תצליח לפדל? אולי. תגיד, למה בחרת את המקום הזה? גורדוס. גורדוס. זה המקום הכי מושחת. בארץ. מושחת? ממה שאני ראיתי. חיובית מושחת, אני מקווה. מושחת. טוב, מצאתי את השר הכחול. רק שאין כבר. מה זה? למה? זהו, כמה אפשר? מספיק. באמת שאני לא... דרדס. יום אחד לא הייתי שם כחול. טוב, באנו לאכול. אני חייב להגיד שאני מתרגש, אני בביקורת אוכל איתך. חכה, אבל אנחנו נהיה רציניים בביקורת הזאת. לא, זה יהיה רציני, אבל... אנחנו ניתן ציון אמיתי. אנחנו אמיתי לגמרי. יאללה, מה בא לנו אבל כאילו... יש פה מלא דברים כזה של קוקטיילים, של מערכה ראשונה. אה, נכון, זה כמו אוכל. מה שלומכם? אהלן. מה העניינים? ברוכים הבאים לגורדוס. תודה רבה. הוא אמר לי שזה המקום הכי מושחת. הכי מושחת, חד משמעית. אני אביץ לכם קצת על ראשונות. גם משהו מושחת אבל. אוקיי, אז קודם כל אנחנו לא נוכל אבל לאכול אחרי זה המבורגר. אפשר. מה זה פיצה עם צ'יפס? פיצה שפשוט הוספנו מעל צ'יפס. לא, זה גועל נפש. אה, אתה לא יכול לדעת. אז אני רוצה את זה. יש לנו גם קרואסון. בפנים יש את ההמבורגר, יש סלט ביצים, יש ריבת בצל ביין. וחזה אבז, היא לא אומרת גם. חזה אבז, הנה, הגעתי. וגם צ'דר. אני חייב לטעום את ההמבורגר קרואסון הזה. הוא לוקח את הקרואסון. מה עוד הכי מושחת פה חוץ מזה? אתה רוצה משהו מטורף? כן. יש את היהו הרדי, זה עם טחינה אמבה, עם שברי ביסלי כזה. ביסלי על ההמבורגר. כן. תביאו את הביסלי, תביאו. היהו הרדי, סבבה. אל תדאג, יהיה קינוח, יהיה לך בהצלחה. כן, אני רואה. תודה רבה, תודה. לא, תקשיב, לא, האמת שאם הייתי בא לפה לביקורת עכשיו בלעדיך, שזה פאן וכאלה, הייתי מאוד נבהל. זה כאילו דווקא לעשות שילובים מוזרים בשביל הקטעים, אבל בוא נראה. בוא נראה. אולי אני אוכל אותה ואוכל את הכובע שלך. אה, הדבר היחידי שלא הזמנו הגיע. אפשר? כמו חורני אתה אוכל. האמת שכנפיים צריך לאכול כמו חורני. אבל לא בא לי להתלכלך. יש שיטה, אתה יודע? גם סכין ומזלג אפשר לאכול את זה. בבקשה. טוב, אני אתחיל, כי אני יודע שאתה לא תושפע מהדעה שלי בשום צורה. רוטב, צ'ילי? כן, הכי פשוט אבל. למה הוא מתלהב כל כך? זה שלח לנו את זה. נראה לי שהזמנו דברים כל כך מושחתים, שרצו להביא לנו קונטה של משהו שפוי. טוב, משולש נתחיל. אוקיי, איך עושים את זה? בוא נפריד את זה בזהירות. אל תתאמץ יותר מדי, זה גם ככה נראה כמו אני לא יודע. כן, לקרוא את זה. זה לא בדיוק איזה יצירת מופת. לא הולך להיות הכי אסתטי. הצלחנו. אתה יודע מה המינימום שציפיתי? שכאילו השיפס יהיה תמוע בתוך הפיצה, כאילו לא על, אתה מבין? הוא פשוט מונח. שמע, אין בזה טעם, אין בזה אורח, זה דבר הכי משעמם בעולם גם. ואין חיבור. איזה מוזר זה. וואו. זה לא, לא טעים. הצ'יפס טעים. הצ'יפס טעים, וגם הפיצה עם תורית הצ'יפס... אבל ביחד זה... אוקיי. תקבל את הטירוף הבא. אני לא זוכר מה הזמנו. מה יש כאן? זה כמו בפסטה, מק אנד צ'יז. אתה מכיר מק אנד צ'יז של האמריקאים? לא, יש פה פסטה. כן, כן. והשוגעים רדו מהגג. עכשיו, אני בשום מקום בחיים שלי לא ראיתי פסטה לפיצה. רגע, אני איתך. בהצלחה. תקשיב, אני יודע מי אוכל פה. אחרי ג'וינטים יש לך... מן שלילי. זה המקום. אבל אני יכול להגיד? אתה יכול להגיד הכל, אתה יכול להגיד שזה מאוד טעים לך גם. זה טעים. יפה. זה עובד.
המפוצר. חבר'ה, זה עובד, אני לא יודע למה הוא כזה עקשן, זה עובד. הבשר עם הגבינה והפסטה, זה כאילו בצק עם לא, בצק. לא, הוא נהדר אם לא היה פיצה. שוב פעם, יש פה שתי מנות לא קשורות. אתה יודע, איטלקיה רואה דבר כזה? אבל אנחנו לא באיטליה, ואנחנו בדיוק מושחק של חבר'ה שזורמים קצת. ואני זורמים? חושב שאתה קצת הזדקנת, אני... אני תמיד הייתי ככה, בגיל 10 היית לוקח אותי לאכול את זה, או הייתי אומר אותם, זה חילול הקודש. עלה בהחלט. היה רעזי. היה רעזי. תודה. אני יכול להגב תפריט שתייה? בטח, יש לנו קוקטיילים. תודה רבה. כן, אני אשמח. זה פה? אל תסתכל, זה הפתעה. אפשר להמליץ לך? כן. אני לא רוצה. יש לנו את הפלאוור פאוור, זה כזה סגנון של מלון ואפרסק. יאללה, תודה. טוב, אפשר לאכול איזה מתקרב? תראה את הביס לי. יש לו ביס. רגע, מה יש אצלי? אני כבר לא זוכר. סלט... סלט ביצים, נכון? כן. חזה עבז. וקרואסון. שלי קצת יותר שפוי איכשהו פתאום. אוי, מה מתחבר לך שם למעלה? תראה את הביסלי, בוא. תראה. עוד ביסלי. וואו, טוב. וואי, וואי, וואי. מה זה הדבר הזה? וואו. עכשיו אני... קבל. לאיפה הבאת אותי? אני בגיהנום. אני כרגיל מפחד לקחת ביס, נו. תראה מה הולך פה. מה? אוקיי. הקורסון מתוק, מסוכר. מתוק? כן, לא נורמל. אבל עם סלט ביצים, אני לא יכול לדמיין איזה ביס נתת עכשיו. זאת אומרת, אני אפילו, ואני אוכל מושחת. לא בטוח שהייתי לוקח כזה. עכשיו הבנתי מה עשית פה. אתה מחזיר לי בעצם על כל הצרקות שלי בסרט אצלכם. הבנתי. לא אמרתי כלום. עכשיו נפל לי הסימון עם המתיקות של הקורסון, עם הסלט ביצים, אני הולך להקיא. מה איתכם? טעים לכם? תראי, בביקורת. אוקיי. אהבתי, לראות את זה בריל טיים, זה מרגש. אותי זה לא מרגש, אותי זה מעציב. רגע, אבל בוא נבדוק את הבשר בלי כל הקשקושים, לפחות נראה מה קורה פה. כל הזמן נדבקים לי פה דברים שאני לא רוצה. טוב, אלם. פה את הפלאוור פאוור. עם גומי, תודה רבה. מה זה, מה זה? זה גומי. פלסטיק? זה חלק מהכותר, חבל לך על הזמן, יש פה גם עם צמר גפן מתוק, ניב. כמו... כמו אייס. אתה עושה לי חשב. טוב, שיחקים לי גם. עכשיו אתה תיטם עם הכדוריות. זה לא התפוצצי בפה, אני מקווה. זה התפוצץ, חסן חבוב. כאילו זה את הנחש עכשיו, הסלש של השירותים. טוב. אנחנו נוותר על קינוח, עכשיו נוותר על... איזה נוותר על קינוח? בשביל זה באתי. יש לכם פה את הפריט קינוחים. תודה רבה. האמת שהייתי ממליצה לכם לקחת אחד מהקינוחים הגדולים ועוד מינקשייק. אני רוצה משהו עם שוקולד, אבל. משהו עם שוקולד. אני חושב שזה המטורף, נכון? אבל בלונס, זה כאילו שכבות של בראוניז עם ברולה וקצפת. מינקשייק זה עם כל הצבעים האלה שיש? מה זה? זה נראה טוב, עם במבה. זה כאילו כזה קריפי סקי. יאללה, זה עם במבה. תגיד, אני ראיתי שאתה משתתף ב-MKR? MKR VIP, כן, העונה... בטוח, זהו? כן, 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 זה הולך לעלות או משהו? הבאנו לכם פה איזה משהו קטן. לא, ככה זה נראה הקינוח? ככה נראה הקינוח. או שזה רק בגללו פשוט הבאתם את זה. יש פה שכבות של פאד, שוקולד, קרם ברולה, גלידה, קצפת. תגיד לי, מה עשית? זה צ'ייסר קטן מיידי. זה לא המספיק פשוט. זה הקינוח הפחות מושחת? זה לא המספיק, פחות. מה, יש פה קסטה אפילו איכשהו. אני חייב לשאול אותך את האמת, אבל. כמה פיצות עם צ'יפס הוצאת בשנה האחרונה? אפס או אחת? וואו. אחת, אפס, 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 אפס. המון, המון, המון. יאללה, תודה. תודה רבה. ניפגש באיזה מחלקת הצמצור הקרובה לביתנו. ולשאלתך קודם, על ה-MKR. על ה-MKR. אני לא רציתי, לא רציתי, בסוף עשיתי. אתה עשית? עם חנה לסלו. עם חנה לסלו? ובישלנו, לא שופט, בישלנו. אבל אתה לא יודע, אתה יודע לבשל? אני יודע, אבל אתה יודע, אני בשבן ביתי, אני לא שף. אז איך זה בא? אני יודע לבקר, אבל אני בשבן ביתי מאוד. וואו, איך מתחילים בכלל? מה זה הדבר הזה? וואי, תראה. נמצאים את זה, הסטורי. יש באמת גלידה. טוב, אז היום ניב החליט להיות צנוע, לקח קינוח אישי כזה קטן. רגע, זה לא קטן? זה קטן, זה רק שלך. קטניות, כן. זה שלך, אני לקחתי משהו, אתה יודע, סבבה גם, אבל זה לא יישאר לך, אני רק אומר. תקשיב, בסוף כולם ידעו את האמת, מה עשית לי פה היום. הכל יתגלה בסוף.
יואו, איזה מטורף. בואו ננסה לאלתר. אני לוקח ביס מהבראוני, אני מוסיף מקופלת, אוקיי? הוספתי קצפת והוספתי גלידה. לא, תקשיב, זה בית משוגעים. מה קורה פה? נראה לי מצפים שתיקח שלוק ואז תיקח את הביס. מה, שאני אשתה את זה עכשיו? ברור, חייב, מה זאת אומרת? הם פשוט ניסו גלידה. מה זה גלידה? חמת בוטנים. לקחו גוש של חמת בוטנים. מה זה? תשמע, בדרך הביתה יש בית חולים, קוראים לו וולסון, בדרך. יש הרבה. נעשה צינטור קטן, ניקוי קיבה, ננקה את הרעלים ונשאר לישון שם. מה הניתוח של כבודו? זהו, עכשיו? עוד ציון, כן. וואו, אני... מה, הגענו לסוף, אני עצוב. אני שמח דווקא, זה נגמר הסיוט. אבל הזמן שלנו גם נגמר. לא, זה נכון. שבע, שבע מתוך עשר. מה איתך? תראה, בביקורת. אבל אני פה. לא משנה, חשבון 470 עולה ארוחה. מה, 57 ו-74, זה כלום. לכזה דבר כלום. האוללה עולה 78 והיהו הרדי עולה 69. טוב. ההליקופטר בחוץ, אתה יודע. הזמנתי. האמת שאני גם אצטרף אליך, אני חייב להגיד. יום, מרוב שאכלתי, אני לא מצליח להוציא את הארנק. יש לי כל כך הרבה דברים לומר על הציון שלי למקום הזה, אבל לפני זה, אני רק מזכיר לכם, אם עוד לא עשיתם, תעשו לי סאב, תעשו מנוי, תסמנו את הפעמון, קבלו עדכונים, תראו שאתם אוהבים. ועכשיו, הציון. מה אני אגיד לכם? עידן נתן שבע? אני רוצה לתת להם לפחות 4. תקשיבו, אף מנה פה לא הייתה אכילה, הכל הייתה הצגה, הכל באמת אקסטרים, אבל זה באמת דברים שנועדו אולי לבני תשחורת, יודעים מה זה? נערים, שיקורים, שאחרי שהם קצת שותים רוצים לחגוג. אין לי הסבר לדבר הזה, לא אכיל, לא טעים, חיבורים הזויים, אבל בגלל שהוא נתן את הציון שלו ואני את שלי, אז נגיע לפשרה, 5.5 במדד שלנו.